שלום וברכה מוריי ורבותיי, יום חמישי היום של שלום הבית שלנו, והלילה, היום בלילה, זו ההילולה, יום האזכרה של מרן הראשון לציון, נשיא הדור, רבנו עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל, אמן. שני סיפורים על מרן, איך התייחס לרעייתו. סיפר לי אחד מבאי ביתו של מרן, שכאשר הוא היה בבית, בתור משרת בקודש, בתור אחד שעוזר, הוא היה שמע את הרבנית לפעמים אומרת, אוי, כואב לי הראש, אני לא מרגישה טוב, קשה לי. היא שומעת שמרן לא שומע אותה, ואז היא אומר לזה בקול קצת יותר גדול, אוי, כואב לי הראש, קשה לי. ואז מרן מתפנה מלימודו, מתפנה מעול הדור שנמצא על כתפיו, ואומר, טוב, בואי, שבי פה לידי. היא באה יושבת לידו, הוא נושא את ידו ועושה לה מי שברך. מי שברך עם אותנו הקדושות והתאורות, שרה, רבקה, רחל, לאה ואביגיל, מעריך בברכה לרפואה שלמה, לשמחה, לנחת, לשלווה, והיא בחיוך רחב, עונה אמן, וזוכה למנת תשומת הלב הגדולה והקדושה מידיו של גדול הדור. באותה מידה, כאשר הוא היה יוצא מהרחוב בו הוא היה גר יחד עם הנהג שלו, הוא היה אומר לנהג, כל זמן שהרבנית רואה אותנו מהחלון, סע לאט. רק לאחר שנצא מהרחוב, אתה יכול לנסוע מהר. אתה יודע לדהור, אני סומך על הנהיגה שלך, אבל הרבנית חוששת. לכבודה, בוא ונתעכב מעט. לפעמים אנשים בינינו חושבים שהם גדולים מדי, עסוקים מדי, שעה שלהם שווה המון, ואין להם מספיק מקום במשך היום להשקיע באישה. מגיע מרן ואומר לך, אני גדול הדור, אני מספר אחד בדור, ואני האדם החשוב והיקר ביותר לדור. אבל אני יודע שבשביל רעייתי, אני בעל, כי קודם כל אני צריך לדאוג לכך שאשתי תהיה מרוצה ממני, ורק לאחר מכן לכל העולם כולו. לא משנה באיזו רמה אתה, קודם כל רעייתך, ורק לאחר מכן העולם כולו. ברוכים תהיו.